לצלם. הוא היה פה גם אתמול. יפה עכשיו החדר. הוא עמד להסתכל עלייך איך שכתבת את הפרחים, דחוף כזה, עם היד על המותן. וראו עלייך, אלינו, ראו שאת יודעת שהוא מסתכל, אבל המשכת לכתוב עוד פרח ועוד פרח. את והפרחים שלה. סוף סוף קורה משהו בבית הזה, ספרי אלינו. פגשתי אותו על יד הדואר, וליווה אותי הביתה. על יד הדואר? מה עשית בדואר? לקחתי את הביטוח לאומי. אתם תיפגשו? אני לא יודעת. את מאוהבת בו? מה פתאום? אז מה הוא אמר? הוא לא אמר כלום? הוא הזמין אותי לבוא איתו היום בערב, יש סרט במתנ"ס. אמא לא תרשה לי. אמא לא תרשה לי, אמא לא תרשה לי. אפשר לחשוב. אם הוא היה מזמין אותי, אני הייתי הולכת. אני כבר הייתי במתנ"ס. מה? אני לא מאמינה לך. כן? שבוע שעבר הייתי. יצאתי כשישנתם. תשאלי אותו אם יש לו את חבר, בנימין, גם כן מהחיילים. אמא תהרוג אותך. וגם רקדנו. מה רקדתם? רקדנו דיסקו. את יודעת לרקוד דיסקו? בטח שאני יודעת. לא ממש צריך לדעת, פשוט צריך לזוז. אבל צריך לדעת. צ'ין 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 להגיד על מה? אם מישהו יספר לה, מישהו כבר יספר לה, בקופת חולים או במרקודת, מישהו יספר לה. מה יש לספר? רק אנחנו יושבות בבית. שימי את הפרחים בצנצנת. את רוצה לחכות שתהיי זקנה ומכוערת? וכל מה שישאר לך זה חלומות שלא יתגשמו לעולם. אז רקדתי עם הבנימין הזה. צמוד, כאילו במקרה, אבל ידעתי שזה בכוונה. גם אני רציתי שיגע בי. אחרי הכל, אף אחד לא יסגור אותי פה כמו תוכי בכלום. אף אחד יספר אותה. אלינור, תברחי מפה לפני שיהיה מאוחר מדי. להשאיר אותה לבד? עם העיניים שלה והרגליים שלה? היא רוצה שאני אהיה מאושרת, שיהיה לי בעל טוב וחיים טובים. תמיד היא אומרת את זה.
תוציאי סיר, תעשי מדבש, לנשום היא לא נותנת. מחר יזרקו אותנו לרחוב, וכל מה שנשאר לה זה לשמוע את הסיפורים. אלינור, מה עם העיניים שלך והרגליים שלך? אמא יודעת מה היא עושה. היא שומרת עלינו. בזמן שכל האמהות יצאו לעבודה ולקולנוע, היא ישבה בבית וגידלה אותנו. ואת שתזכרי את זה תמיד. בסדר, אני אזכור. ואת? תלכי איתו כבר למתנ"ס. לא. מה לא? הוא לא הציע לך להתחתן איתו, סך הכל הזמין אותך לסרט. וגם את תשאלי את אמא, כי היא לא תרשה לך. זה אלינור. שם בוסר? כן. מאחורי האוזניים שמת? בקיצור, אם הוא יבוא, תזמין אותו שייכנס. אני פוגשת אותה ליד המשנה. ותגידי, מטפחת יש? כן, למה? אולי תבכי בהתרגשות. אני יכולה להישאר בבית. להישאר בבית? את לא להישאר בבית. את הולכת. לכי כבר. טוב, אני הולכת.